אתה מלך על התאוות שלך. אתה יודע מה זה מלך על התאוות שלך? יש לך את אשתך? אני לא רוצה אף אישה בעולם. לא רוצה, זה לא מעניין אותי. רק מה שאלוקים נתן לי. אלוקים נתן לי את זה? זה מסביע אותי. לא רוצה משהו אחר. אלוקים נתן לך את הגוף שלך? לא רוצה גוף אחר. לא רוצה. מתי אתה נופל? מתי אתה רעב? כשאתה רוצה עוד. אתה יכול לאכול סנדוויץ' ולהרגיש עני. אתה יכול להרגיש, לאכול סנדוויץ' ולהרגיש מיליונר. מתי אתה תרגיש עני ומתי אתה תרגיש מיליונר? מתי אישה מרגישה באמת ברת מזל? סוד האושר בעולם. סוד הטוב בעולם שאתה באמת, אתה באמת באמת יודע להעריך את מה שיש לך.